הפלייאוף מיד מתחילים. בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף מתחיל. ערב טוב, הפלייאוף מהדורת יום ראשון, שבוע טוב חברים. Welcome. רגע, יש וולקאם לבוגדן פלאן. יש וולקאם, נראה. אמרתי לך. זהו, כן. איזה יופי, חיכו בדיוק לתזמון של הפלייאוף. חיכו לשעה חמש, ראיתם איזה יופי, חמש ודקה בדיוק. הנה, אנחנו מתחילים את התוכנית שלנו עם וולקאם ראשון. שאלתי, תמחא כפיים, ניסן, וולקאם ראשון. כמה חיכיתם לזה? זה חיכינו. מברוק. כן. ככה מתחילים תוכנית, חברים.
בוגדן פלניץ', העוגן החדש, הבלם החדש של מכבי חיפה. תראו, ידענו שהוא פה. עד עכשיו אסור היה להגיד בוגדן פלניץ', היה צריך להגיד בית פי. בית פי, נכון? בית פי, המוחזק במתקן, איך הוא אומר בגבעת חלפון? היי שם פה בסביבה. אתה קונסטנצה? אתה קונסטנצה, אבל ברוך השם, מברוק ובהצלחה. הנה, דביר כותב, אופה אופה, וולקאם פלניץ', ובשעה טובה נתן אסרס, והנה, אנחנו אומרים כאן, בשעה טובה, רכש ראשון למכבי חיפה, אנחנו בתאריך, ניסן, שישי לתשיעי? שישי לתשיעי. שישי לתשיעי בשעה 5:00. 69, אולי זה ההתהפכות של מכבי חיפה? מה זאת אומרת התהפכות? זה במחוזות אחרים. לא, אני חושב שזו, אתה יכול לקרוא לזה, אולי זה רגע מכונן. שביבית רואה את השידור. רגע מכונן לפי דעתי. הוא לא הבין, עזוב, נו. טוב מאוד שהוא לא הבין. כן, תומר לוי ולא הכתב כותב בשעה טובה. חברים, מה עושה לכם ההחתמה הראשונה של מכבי חיפה בקיץ הזה? אגב, בשכר... שהגיע בשיא השרב. בשכר יוצא דופן, גם בכדורגל הישראלי. התחלת? לא, תשמע, נחמני, אני פה... התחלת? רגע, רגע, נחמני. נו. אני פה גם בשביל להעביר דברי ביקורת, ואמרתי הרבה... לא, אני... שנייה, שנייה. ואמרתי הרבה דברי ביקורת, ואתה יודע כמה שאני מקורב גם לאנשים במועדון וגם לבחירים ביותר, שגם לא כל כך אוהבים את זה שאני עושה את הדברים האלו, אבל... אני בכל זאת פה, אנחנו פה בשביל הכנות של המאזינים שלנו, של הצופים שלנו. אבל, שמגיע גם דברים טובים, צריכים להגיד גם דברים חברים, טובים. אני... אנחנו צריכים לאזן. השחקן הזה מסתכר 450 אלף יורו 400, בעונה. 420? 450 אלף יורו נטו בעונה. אני אומר לך את זה מתוך אוקיי, ה... אוקיי, אז אני אומר, בוא נאמר בסדר, דבר אבל כזה. אתה רוצה פה רגע, בוא ניתן לצופים שלנו פרטים. בני, ברשותך. בבקשה. סליחה. אתה יודע מה? בואו נתחיל קודם כל עם תודה רבה לאוהדים, לעמודים שמשתפים אותנו, מועדון אוהדים מכבי חיפה ועמוס חיפה, רק בחיפה יש מכבי, מכבי חיפה קבוצת האוהדים הרשמית, מכבי חיפה כל האוהדים, The Voice, הכל על מכבי חיפה The Green Wall, מכבי חיפה עמוד האוהדים הרשמי, מכבי חיפה סופות ביציאה ומכבי חיפה משפחה ירוקה. עכשיו אפשר לספר שבוגדן פלניץ' חתם לשלוש שנים במכבי חיפה, הוא נחת ביום שישי בישראל, הוא קיבל את החולצה מספר 5, לא סתם אמרת BP, הוא כתוב על החולצה, הוא חתום על החולצה, מספר 5, תחת הכותרת B.P. כך באתר הרשמי, אז אני בחיי שלא ראיתי את זה, אני סתם עשיתי את זה כפרודיה, אתה יודע, לאנשי שבק ולאנשי צבא, שלא אומרים את השמות שלהם. יש גם בר כזה שם במפרץ, B.P. כן, B.P. כן, יש מסעדה כזה, נכון. מסעדה נהדרת, כשרה. עשיתי את זה, אתה יודע, כפרפרזה על אנשי צללים, אתה יודע, במודיעין ובצבא ובכל מה שאתה יודע, שבק ומוסד. אגב, בלוק, אבל... בלוק, למי הוא דומה? אתה מזהה למי הוא דומה? לאיולפסון. להולמר איולפסון, האמת, קצת דומה לו, לא, רק באיכשהו נראה. רק בבלון טיפה הוא צריך... בואו נשמע, בואו נראה אם אמר משהו הבלם. לא, לא אמר שום דבר. האתר הרשמי פשוט מצטט שהוא חתם. והוא נפגש היום עם נשיא המועדון יעקב שחר, המנכ״ל אסף בנדו, וחתם על חוזה לשלוש שנים, 1.91 מטר, אחרי שלוש עונות בסטיהו בבוקרסט, במהלכן רשם 92 הופעות בכל המסגרות, זכה עימה בגביע הרומני, בעונת 17-18 רשם 6 הופעות בקמפיין של סטיהו בליגה האירופית, שכלל שלב בתים, לרבות משחק מול הפועל באר שבע. אותה אימן, כן חברים, ברק בחר. יכול להיות שמאז, אגב, ברק בחר עוד עוקב אחריו. באותה עונה הם פילו משלב הבתים למשחקי הנוקאוט מול לאציו, פלניץ' גדל בסרביה, את קריירת הבוגרים שלו החל בסלובודה, לאחר מכן עבר ל-OFK בלגרד, הכוכב האדום בלגרד, נובי סאד וכאמור, סטיהווה. מזל טוב. תודה רבה. גם לך מזל טוב. אני, כן, אני עדיין עם עצמי בגלל הצהבת. אני מקווה מאוד שיהיה בהצלחה, וחבל שהזכרתם באותה נשימה עם איולפסון, אנחנו מקווים. לא, זה... איולפסון בלם מצוין. אנחנו מקווים ש... איולפסון בלם מצוין. אני מקווה שהוא יהיה דומה לג'ורטי שרה ולא לאיולפסון, אבל באמת, נאחל לו בהצלחה. אני סומך על ברק בחר מקצועית, אני חושב שהוא איש מקצוע ברמה גבוהה, ואם ברק חיזר אחריו כל כך הרבה והסכים לחכות כל כך הרבה זמן ולעבור את כל המחבש לחצים הלא פשוט הזה, מה שבעצם מרקו גם עשה בעונה שעברה, וזה הצליח לו, אז אולי גם לברק בחר זה יצליח מפה, כל האצבעות שאפשר להחזיק עם הידיים והרגליים ביחד. טוב, בואו נראה, אסף קמר כותב לנו ליאב, בתור מבקר גדול של ינקלה שחר, קודם כל צריך להגיד כל הכבוד על ההחתמה, אבל שלא יצאו באופוריה, שזהו, הבלם יפתור את כל הבעיות, כי חסרים פה עוד שלושה שחקנים. שלומי סלע עכשיו מוסיף שמגן שמאלי וקשר אחרי לא רודריגז, ויש על מה לדבר. ניסן בחר עדיין מפנטז על פריי,
וג'ון שורש כותב, איפה כל האוהדים שהתלוננו כלפי שחר? כל הכבוד לבחר שעמד על שלו. אני חושב שבאמת במכבי חיפה מבינים את מה שאולי לא הבינו לפני חודש, שהתחזקות זה לא רק בלם וקשר, מה שברק בחר אמר פה לפני שלושה שבועות וחודש במשחקי גביע הטוטו, תמיד אחרי המשחקים המתראיין, והם חסרים לנו בלם וקשר. אני חושב שעכשיו מבינים, לכן גם המסע ומתן מול רודריגז, ולכן אני חושב שגם טלב טוואטחה שיגיע השבוע עם הנבחרת לפה לישראל, אני מניח שגם איתו ינהלו מסע ומתן, ואם מוחמד עוואד עוזב, אז אין ספק שצריך חלוץ. אגב, אני, יש לי שחקן מאוד מאוד מעניין שאני, אני הייתי הולך עליו. אתה היית הולך עליו. כן, אם אני הייתי מקבל את ההחלטות במכבי חיפה, חלוץ, אני הייתי הולך על דור ג'אן מבני יהודה. אני חושב שזה שחקן משלים, מצוין. הרי מכבי חיפה לא מחפשת חלוץ פותח, היא מחפשת שחקן שיגבה את ניקיטה רוקביצה. עכשיו אני שואל אותך שאלה, נראה לך שדור ג'אן, שאני אומר לך מידיעה, רוצה לצאת לאירופה, להיות חלוץ מוביל מעבר לים, יגיד, אני עוזב את בני יהודה בשביל להיות שחקן ספסל במכבי חיפה? לא, אז קודם כל אין הגדרה כזאת שחקן ספסל. שחקן זה שחקן סגל. וכל מי שטוב ומוכיח את עצמו באימונים, לא, אני אומר לך, יכול לבוא ולשחק. דור ג'אן, ראיתי איזה קבוצות מתעניינות בו מהליגה הפולנית. הוא יכול ללכת לליגה הפולנית, אני לא מזלזל, אבל עדיין עונה טובה שלו בקבוצה שמשחקת באירופה, ואולי מכבי חיפה תעשה איזשהו חורף חם באירופה, לפחות ככה אנחנו מקווים. ובכל זאת עונה בקבוצה צמרת, ניקיטה, הוא לא ילד, ברק בחר מבין את הרוטציה, הוא גם עשה את זה בבאר שבע, הוא ייתן לו לשחק. אני מדבר מבחינת האיכות, ראיתי אותו בבני יהודה גם בעונה שעברה וגם בעונה הנוכחית. אני חושב שמדובר בילד מאוד מאוד מוכשר, בוגר מחלקת הנוער של מכבי תל אביב. אם לא העסקה של הקנדיל של בני יהודה, הוא גם לא היה משוחרר במכבי תל אביב. מכבי תל אביב הייתה ממשיכה להחזיק בזכויות של הכרטיס שחקן שלו. בגלל הפייר פליי עשו ברטר על קנדיל עם דור ג'אן. אני חושב שטוב תעשה מכבי חיפה אם תלך עליו. מבין כל החלוצים הישראלים שיש היום בשוק, שמשחקים פה בכדורגל הישראלי, אני לא חושב שיש יותר טוב ממנו. תקן אותי. טל נחמיה כותב שלדעתו דור ג'אן הוא באמת הפתרון האולטימטיבי, ומבקש ממך ניסן ללחוש לקברניטים. אז יותר ממה להגיד את זה פה, אי אפשר. אני מניח שגם הם יודעים את זה, אין הרבה חלוצים בכדורגל הישראלי מוכשרים, זה אחד המוכשרים שבהם. אני חושב שזה העניין לזהות שחקן שהוא לפני הפיק. שהוא כבר עשה את הפיק, הוא כבר שווה 3-4 מיליון יורו, וקשה מאוד להביא. ניסן, בעברות של כמה מאות אלפי יורו. יש לי חדשות בשבילך, דור ג'אן כבר עשה את הפיק שלו בבני יהודה. אני חושב שזה עדיין לא מספיק, ועדיין אפשר לשחרר אותו מבני יהודה, בסכום סביר, שמכבי חיפה כן תוכל לשלם, וגם אולי להתפרנס על הבעתיד, וגם לייצר ממנו תוצאות. אגב, רונן מלכה כותב שלדעתו, דור ג'אן הוא באמת החלוץ הכי איכותי שאפשר להביא מהליגה שלנו, האומנם? לא יודע אם הוא הכי איכותי, אבל... תן לי מישהו יותר טוב ממנו. יש את השחקן הזה שהיה בדה. ב... ליאל עבדה לא חלוץ. לא, אבל זה גם לא ישחררו לא אותו. לא, הוא שחקן עשר. הוא שחקן קו. הוא שחקן או קו, הוא מתחת לחלוץ, הוא לא תשע. אבל טי בריבו. לא ישחררו אותו. אני חושב שג'ורדן, דורג'אן יותר טוב מטי בריבו, ולהוציא מאבי לוזון שחקן... אבל טי בריבו הוא שחקן צעיר יותר. להוציא מאבי לוזון שחקן, זה כמו לקבל נשיקה מנחש. זה בדיוק אותו דבר. תשמע, אתה צריך לעשות ספר עם הפנימים שלו. ניסן, יש לו... אתה לא יכול להוציא ממנו שחקן במחיר שהוא שפוי. אתה יודע, אז אנחנו מדבר על דברים שהם ריאליים. טוב, עוד אם מודאגים שואלים אותנו עם פלניץ' שזקוק לבידוד, אז רק נאמר שעל פי הנחיות משרד הבריאות והפרוטוקול מול המנהלת, הוא יהיה בסוג של בידוד. בידוד בין בית לבין אימונים. מאיפה הגיע? מסרביה או מרומניה? הוא הגיע בטיסה מטורקיה. לא, קונקשן, קונקשן, קונקשן זה לא נחשב. מאיפה הוא יצא? רומניה. יצא מרומניה, מדינה, מה? ירוקה. ירוקה? כן, חד משמעית. ירוקה, כן, אנחנו לא יודעים מה קורה שם. לא, ירוקה ראיתי באתר משרד הבריאות. אוקיי, אז הוא לא צריך בידוד בכלל. אז הוא לא צריך בידוד, איזה יופי. הקונקשן לא נחשב. בלי קשר הוא יכול היה לצאת אימונים. נכון, אימונים וגם למשחקים, כן. וגם למשחקים. והוא יכול להירשם גם למשחק ביום רביעי. 24 שעות לפני אפשר לרשום. לא, הוא יירשם בימים הקרובים. הוא עדיין לא נרשם, אין עד העברה רשמית, זה יקרה בימים הקרובים. בואו נציג את שני הנושאים הראשונים. התחלנו את התוכנית בסערה עם ההחתמה של פלניץ', עכשיו נתחיל את התוכנית עם הנושאים שלנו, האפשרויות הן מי יחליף את מוחמד עוואד? הוא כבר למעשה רגל וחצי הנה, בחוץ. הנה, אני עניתי על זה לפני זה. האפשרות השנייה, עתידו של אבו פני במכבי חיפה. למה זה צריך לעלות לדיון? למה זה עולה? כי אנחנו לא בטוחים שעתידו של אבו פני הוא במכבי חיפה. לא? אני חושב שעתידו מובטח במכבי חיפה. מצד מי? מצד מכבי חיפה. הוא לא ירצה? בוא נבדוק. טוב.
קדימה, תצביעו, תשפיעו על מה אתם רוצים שאנחנו נדבר. טוב, בואו נחזור לפלניץ', אני חייב סוגיה מעניינת, ברק בחר, אני לא יכול להגדיר את זה אחרת, התאבד עליו. התאבד עליו. אני אוהב את זה. הוא שם את כל מה שיש לו, את כל הביצים, אמר להם, חבר'ה, לא ביקשתי מכם חלוץ גדול, לא ביקשתי מכם להביא לכאן שחקנים מהליגה איטלקית ולא מהספרדית. אני צריך בלם, קשר אחורי, ועכשיו הוואדי יעזוב, הוא רוצה גם חלוץ, ולהבנתי הוא הבין תוך כדי תנועה שהוא חייב מגן שמאלי. ועוד כמה שחקנים. לא, זהו, מספיק. אבל אז הוא אמר להם, חבר'ה, אותו אני רוצה. ואמרו לו, אני אומר לכם גם את זה מידיעה, חבר'ה, אמרו לו אדון ברק, תודה רבה, יש המון בלמים בעולם, לך תחפש. יש עוד שחקנים. אמר להם ברק באחר, לא, אני רוצה אותו. הוא הבלם שאני רוצה, הוא הבלם שישדרג לי את חוליית ההגנה, עליו הייתי הולך. ובמכבי חיפה הסבירו, אחרי שבדקו, שאלמלא הסיטואציה המורכבת מול סטיהו בבוקרסט, כלל לא בטוח ששחקן ברמתו היה מגיע למכבי חיפה. אז אני לא מכיר אותו. כנראה שלא. שוב, אני לא מכיר, אני לא יודע. אנחנו נצטרך עוד לראות אותו. אבל צריך לומר, איך אמרת ניסן? לדפוק על השולחן? כן. ברק בחר דפק על השולחן. קודם כל ברק בחר הגיע במעמד אחר ממרקו. מרקו הגיע בתור מאמן שצריך להוכיח את עצמו. מנכ"ל פיניציה הוא הגיע. כן, מרקו הגיע בתור מאמן שאמור להוכיח את עצמו. אמנם הוא הוכיח את עצמו מקצועית, אבל אין לו את הרזומה של ברק בחר בדמות שלוש אליפויות בבאר שבע, עם קמפיינים אירופאים מוצלחים. אתה חושב שאם המשחקים המוקדמים, הציוות של הבלמים היה משביע רצון, אתה חושב שהיו נותנים לו? אני לא חושב. אני חושב ש... הם ראו ש... אני חושב ש... אנחנו צריכים לברך על מה שראינו בגביע הטוטו, שהיו את כל הפ... לא, לא, בני, אני חושב שככה לא מתנהלת קבוצת כדורגל, וגם לא מכבי חיפה. גם אם אופרי ארד וחב שהיו מציגים יכולת סבירה בגביע הטוטו, והקבוצה הייתה נראה טוב, בלם היה מגיע לפה, וברק בחר נעול עליו עוד מלפני שהוא חתם. הוא יודע בדיוק את מי הוא רצה, כי אני אמרתי לך את זה כבר לא פעם אחת, שברק בחר חתום במכבי חיפה רשמית אולי לפני חודש או חודש וחצי, מעשית הוא יודע שכבר לפני 3-4 חודשים הוא פה, וכל בן אדם שהוא איש מקצוע ברמה גבוהה, מקלקל את צעדה בתבונה, וכבר מתחיל להתכונן לתפקיד עוד מלפני שהוא חותם ומדבר, והוא יודע בדיוק את מה הוא רצה, והוא יודע בדיוק איפה השדרוג צריך להתבצע, ויכולת שתוך כדי תנועה באמת, הוא לא הבין עד כמה הצד השמאלי לוקה, ועד כמה חסר קשר אחורי כמו... דרך אגב, פלניץ' עם רגל ימין משחק. בסדר. חברים, בואו נצרף לשיחה הזו את חברנו, דורון בן דור, ניסן, נראית לי רגוע מדי, לא הזאת בכלל שום דבר. חסר אז, לי פה משהו. אז לשם כך העלינו לקו את דורון בן דור, שיאתגר אותך מקצועית ופיזית. הבנתי. דורון בן דור, אהלן ערב טוב. אהלן חברים, ערב טוב. ערב טוב, דורון. דורון, מה שלום הרחפן שלך? היית, היינו צריכים לעשות בלש גשש. כדי באמת לבדוק שבוגדן פלניץ' נמצא בכפר גלים, ואחרי שמצאנו, ידענו, הכל בסדר, הוא חתם, ובאמת אפשר להגיד מברוק. שחקן שאני חושב שברק בחר מאוד לחץ, אמרנו שמכבי חיפה מאוד רוצה לרצות את המאמן שלה, רוצה להביא משהו שהוא רוצה, כי עד עכשיו הוא לא הביא משהו שלו, ואני חושב שזה דבר טוב. בוגדן הוא 1.91 מטר, ולפי מה שאני שומע, באמת, לפי, אתם יודעים, הנחות שקטן לא אוהב לראות את הדיסקים וקליפים, אבל לפי הקליפים מדובר באמת בבלם שאמור לעשות קצת הבדל. בואו נראה, נקווה, אני התחייבתי עד ה-13 לחודש שיהיו פה שני זרים, נכון, ניסן? אתה זוכר את זה? כן. אז יפה, אז יש לנו כבר זר אחד. אני מניח שעד סוף השבוע גם רודריגז יהיה הזר הבא, ככה שנוכל באמת לעמוד בהבטחה. ושואל אותנו ליאור רביד, ומה עם טוואטחה? טוואטחה זה עוד לא מעט סימני שאלה. דורון, אני יכול רגע משהו ברשותך לגבי טלב? איזה שהם דיוקים שאנחנו חייבים מיום חמישי האחרון. דיברנו על כמות ההופעות שלו וכולי, אז בדקנו. טלב טוואטחה בסך הכל מגיע בחושר לא רע. הוא בארבעה משחקים בבולגריה, פתח בשניים, כולל בסופרקאפ, ושיחק 90 דקות. כן, ושיחק 90 דקות. בעונה שעברה יש לו 10 משחקים. הוא נראה מצוין בנבחרת. ואני אומר לכם שראיתי אותו בנבחרת, ודורון, תקן אותי אם אני טועה, וגם ווילי רוטנשטיינר... אבל כל משחק בנבחרת הוא מצוין. ברור, אבל ווילי רוטנשטיינר אומר בפירוש, זה המגן הישראלי הכי טוב היום. מה, הוא גילת אמריקה, באמת? מה אני אגיד לך, קולומבוס? תשמע. מה, כאילו, מי יותר טוב ממנו? לא, ישראלי בסדר. אין ישראלי שמתקרב אפילו ל-50% מהרמה שלו. אין מגנים ישמאליים בארץ. נו, אז מה? דורון, האם עכשיו, כאשר הוא בארץ, עם הנבחרת, אולי מכבי חיפה תעשה את המהלך ותשאיר אותו פה, במקום להמריא חזרה לבולגריה וכל הבלגן הזה.
אבל צריך לעשות קצת סדר בדברים. מכבי חיפה יש לה גם לסגור את העניינים מול לודו גורץ. לטלב טוואטחה יש חוזה לשנתיים נוספות. וצריך לסגור, זה לא הולך להיות חינם. לכן אני, אתה יודע, אתה עובד בשני מישורים? כמו שבמקרה של פלניץ', אגב, עם פלניץ'... דור, אני חושב שבמקרה הזה אתה טועה, אחי, תבדוק את זה. אני אומר לך שלודו גורץ מתים להיפטר מהחוזה שלו, הוא מכביד עליהם, הוא מחליף בעמדה הזאת, ולא יקחו עליו כסף, ולא יקחו עליו כסף. היה אמור המגן הראשון להימחר, וזה לא קרה. הוא לא נמכר, נכון. ולכן אני בטוח שלודו גורץ היו רוצים להשתחרר מטלב טוואטחה, אבל עדיין הם צריכים לקבל אישור שלהם, כי עד שאין את האוקיי מהם, אתה לא יכול להשתחרר... זה בטוח, זה בטוח. כן, אני רק אומר עוד דבר, לפחות לפי מה ששוחחתי עם... אני רוצה להיות ככה מדויק, גורם בקבוצה הבולגרית, אני שאלתי אותו לגבי הסכומים והמספרים, לפחות לפי מה שהוא אומר לי, וזה מאוד הפתיע אותי, החוזה של טלב טוואטחה הוא לא 350 אלף יורו. החוזה של טלב טוואטחה, שוב, על פי אותו גורם בולגרי, ששוחחתי איתו ביום שישי בצהריים. החוזה של טלב טוואטחה מורכב מכמה סעיפים, אבל בסופו של יום החוזה הוא 500,000 יורו. אז בזה מכבי חיפה בחיים לא תוכל להתמודד. מה, עם הפעלה לליגת אלופות או ליגה... לא, ליגת אלופות הוא לא יגיע. החוזה שלו מורכב מהופעות, שאת זה בעונה שעברה הוא לא השלים. אוקיי. ועם מיקום. לא, זה לא מעט כסף. אתה מסכים איתי שטלב טוואטחה לא יחבור פה עבור 250,000 יורו. ואם לא ישבו לו הצעה, כמו שנתנו עכשיו למשל לבוגדן, השחקנים האלו לא יבואו ב... אבל לדורון, בוגדן זה 450, אם תיתן גם לטלב 400, זה עלות של 800 לעונה למכבי חיפה, עם הניסוי. לא רק זה, לא רק זה, גם טלב מסתכן בלא לשחק, בלהיפגע מקצועית. היה לנו עכשיו, היה לנו שנה שעברה את הדוגמה של שרון שרי, שהוא קיבל הרבה יותר מטורקיה, והוא החליט בכל זאת לבוא לכאן בהרבה פחות כסף. דורון, אני חייב להגיד לך שתוך כדי השידור, תוך כדי שאמרתי את מה שאמרתי, אני מקבל אישור מאוד גורם לגבי החוזה. החוזה של טלב, עם הבונוסים וכל העניינים מסביב, הוא סביב 500,000 יורו. אז הוא צריך ויתר לפי דעתי על 40% מהחוזה. אבל יכול להיות ששם גם יש את הסיפור הזה של המיסוי. אבל למה, אני שואל עוד הפעם, אני שאלתי אותך שאלה גם בשידור הקודם, אני אשאל גם את דורון ואת בני. כן. למה לוותר על 40%? אז אני אסביר לך למה. אתה מכיר מישהו שהיה מוותר על 40%? למה ברק בחר ויתר? הנה, אמרנו את זה ביחד. שגם אמרתם מה שזה לא ראה לי, ואמרת לך שכן. אני לא יודע אם הוא ויתר על 40% מהחוזה שלו. הוא ויתר על יותר לפי דעת. 500,000 שקל הוא קיבל. הוא ויתר על הרבה מאוד כסף, אבל לא על חצי מהחוזה שלו. היה לו 500,000 דולר לעונה. אבל הוא קיבל פיצוי. הוא קיבל פיצוי 500,000 שקל. קיבל פיצוי, והוא מקבל גם ממכבי חיפה משכורת. עדיין זה לא מגיע לפי דעתי ל-40-30% מה שהרוויח בבאר שבע. נחמני. לודו גורד זה לא מקום שכיף להתגורר בו. רק שנייה, אי אפשר להציע לטלב... זה מקום שכוח אל. סליחה, אי אפשר להציע לטלב את ה-300 ועוד 200 מהפעלה לליגה הזה, או 150, לליגה האירופית. צריך לתת לו בונוסים ריאליים. אני חושב ש... אבל אם יאפילו, אז יהיה מפה למיד הכסף. אני חושב שהשכר של כדורגלנים במכבי חיפה, במיוחד כאלו שהם נקראים, בוא נקרא, שוברי שוויון, שהם באים לפה, צריכים להיות באמת מתוגמלים לפי הצלחות, לעבוד בשיטה אמריקאית. בונוס שמן על אליפות. נכון. אני חושב שגם ליאנקה לשחר, באהבה הוא ישלם לטלב 100,000 דולר מענק אליפות. ולשלם 100,000 דולר על ההפלה לשלב בתים בליגה האירופית. כמועדון מקבל בחזרה כסף. חברים, יש לי עוד סקופ תוך כדי שידור. דורון, אתה איתי? ההצעה של מכבי חיפה הנוכחית לטלב היא למעלה מ-300,000 יורו. נו, זה יפה מאוד. אז זה כבר קרוב. זה מכובד. דורון, אתה סומך על המילה שלי? בשפה שלנו זה מקור בטון. אוקיי, אני לא חלקתי עליה. אתה נתת נתונים ואף אחד לא חולק עליהם. אני רק אומר שאם אתה אומר לפני שזה 500,000 יורו שהוא יכול להגיע, אז מעל 300,000 יורו, זה הגיוני שמכבי חיפה תיתן. עכשיו הכדור יעבור לה... הוא צריך לוותר באיזשהו מקום על הבונוסים שלו ועל עוד חלק מהשכר שלו בשביל לבוא לשחק במכבי חיפה. נחמן, יש גם מחיר למחיה בחול. במקום שהוא לא לונדון. יש לזה מחיר. זאת אומרת, אם אני עכשיו הייתי צריך את מה שאני מרוויח, וללכת נגיד ללודו גורץ, ולהרוויח עוד 30% מה שאני מרוויח, לא הולך, גם בדאבל פרייס לא הולך. לא הולך. מה יש לי לעשות שם?
מה יש לי לעשות במקום שחור החל הזה? היית שם? אני ראיתי את זה, תאמין לי, אני יודע על המפה. אתה לא יודע, אני אומר, ראית בווילה שלו? אני אומר, עזוב את הווילה, מה זה משנה ווילה? תשאל את הסבא שרק נחת וברח. זה מקום שחור החל. שאלתי את מה ביסקי באותה. אני אומר לך, הייתי... שאלתי את מה ביסקי באותה. את תיתן לי לדבר הרבה, נו באמת, נו עזוב. הם גרים באזור מעולה. אוקיי, אז מה אזור מעולה? זה לא איכות חיים. מה, זה כמו שתגיד לי, אני לא אגור בחיפה על הר הכרמל, אבל יש אנשים שגרים על הים. נחמני, זה לא לגדל ילדים במקומות כאלו, זה לא בתי ספר ברמה גבוהה. אבל אתה לא יודע איפה זה. אתה יודע, נחמני, אני מכיר, הייתי בבולגריה בהרבה מקומות. לא, אתה אומר דברים שאתה לא יודע. למדת שם, שאתה שלחת את הילדים לבית הספר, ואתה יודע שהלימודים שברמה נמוכה. אני לא מתחכם. כי מזרח אירופה זה על הפנים, נו, מה שדבר? מה אתה רוצה שאני... מה אתה מושך הרבה? מה זה זה? אתה לא נמצא בגרמניה, בפרנקפורט, אתה לא נמצא במינכן. זה מזרח אירופה, מה? לגור ברומניה או לגור בבולגריה? זה לא, זה לא ישראל. יש לזה מחיר. לא, תלוי איפה. יש לזה מחיר. זה לא לונדון. זה לא לונדון. זה לא לונדון. נו, אז זהו. גם רומא זה לא לונדון, וגם פריז זה לא לונדון. אבל רומא או פריז זה לא בולגריה, עם כל הכבוד. זה לא מערב אירופה. אני אומר, זה כמו שאני פה, אני באולפן, זה אותו דבר? זה לא אותו דבר. אבל בסדר, אני רק... אתה מוכן עכשיו ללכת לגור בבית שמש של עוד 5,000 שקל לחודש מה שאתה מרוויח? בוודאי. כן? כן. אוקיי, אולי אתה כן, אבל יש אנשים שלא. מה רע לגור בבית שמש? סתם נתתי לך דוגמה על איזה... בנתיבות, בסדר? אתה היית נוסע לנתיבות עכשיו? אני לא יודע, צריך... לא, אז אני שואל אותך, יש אנשים... אבל פה זה לא 5,000 שקל. לא משנה, ביחס. בחצי מיליון יורו הייתי הולך לגור גם... בחצי מיליון יורו הייתי גר גם במדבר יהודה. גם אם בן אדם גר, גם אם בן אדם... אתה כן, בסדר, אוקיי, אבל יש הבדל בין אחד שמרוויח 350 ל-450. זה לא אותו דבר, נחמני. בשביל עוד 100,000 יורו, לא שווה להעתיק את המגורים של המשפחה, לגור רחוק מהמחולה, בלי להגשים אתגר מקצועי, בלי זה, יש לזה מחיר לדברים האלו. אחרי שעשינו לטל לבריאת חשבון, אח שלי, ירצה יבוא, לא ירצה, לא יבוא, מכבי חיפה תסתדר, הייתה בלעדיו, תשאר גם אחריו. מומחה אקלים עם דני רופ, והיית שר החינוך של בולגריה לרגע, והכל, מקצועית, מה עושה? מה עושה את מקצועית? עם טלב טוואטחה. חד משמעית מביא אותו, מה יש פה לחשוב בכלל? מביא אותו ושאל... דורון? חייב להביא אותו, מה זאת אומרת? אז יש פה קונצנזוס. אני צועק על זה, גבל. אז אם אנחנו מחליטים, אז צריך להביא. שבן דור ישב פה וצעק לי פרמטרים, פרמטרים, וגמרתי את כל הבן בבתי המרקחת בקריות בגללו, אז אני צעקתי טלב, טלב, טלב. אז עכשיו, אחרי שאני כולם איתי ביחד, אז אתה רוצה שאני אגיד משהו אחר? רגע, בוא נעשה רק סדר. כן. אתה יודע, לגבי בלם וקשר, זה היה בסדר עדיפיות של מכבי חיפה. ומה לעשות, כן? עם כל הכבוד הפרמטרים של סן מנחם, שהוא סך הכל עשה כן התקדמות מבחינת מכבי חיפה. עוד פעם, עוד פעם ההתקדמות הזו, די, דורון, די, מספיק, איזה התקדמות, איזה התקדמות. תן לו, תן לו. תקשיב, תקשיב, ניסן, בוא אנחנו, אתה, אם אתה בתוך המועדון ויודע בדיוק על מה אני מדבר, אתה מבין שכן, סן מבחינת המועדון התקדם, אנחנו מבינים את העובדות. דורון, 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 תאמין לי אחי, אני אוהב אותך, תפסיק. תן להשלים. ונפל למי שצריך האסימון, שצריך להביא מגן יותר טוב מסן מנחם. אגב, את הקטע של סן מנחם הוא מגן שמאלי, לא ברק בחר ימציא עם כל הכבוד. אנחנו כבר צועקים, אם אני לא טועה, תקופה של שנה, שנתיים, מגן שמאלי, מגן שמאלי, מגן שמאלי. וטלב טוואטחה הוא בהחלט האופציה של... אנחנו צועקים מאה שטלב טוואטחה עזב מגן שמאלי. הבלם... מאה שטלב טוואטחה עזב לא היה פה מגן שמאלי. הבלם ששוחרר סיינסבורי ושני המגינים הפותחים של מכבי חיפה היו אחריהם על מעל 20 שערים ישירים, ישירים, אז ברור שצריך להחליף את שלושתם. את שלושתם היה צריך להחליף. נכון, חד משמעית. חבר'ה, רגע. אני אומר מה צריך, לא מה עושים. דורון, מחזור רביעי חמישי רז מאיר ייכנס במקומו להרכב. יש את טלב טוואטחה, ואתה יודע מה, צריך גם לכבד את ברק בחר, שגם לא מותר לשנות דעה, כי אם הוא היה רוצה מגן שמאלי מההתחלה, הוא מההתחלה היה עושה את זה. נתן לסן מנחם, הבין שצריך לשפר את החלק הזה, אתה יכל להבין גם לפני כן, זה בסדר, הביא קודם כל בלם, הוא מביא עכשיו את רודריגז קשר, הוא יביא גם לדעתי את טלב, אני מקווה מאוד, כן? אם טלב לא יתעקש לי שלא, אבל אני מאמין שטלב כן יבוא, למה גם טלב יש את הצד שלו, הוא רואה את בוגדן, הוא רואה רודריגז, הוא רואה קבוצה תוססת. האוהדים, אגב, מיום חמישי שאמרתי לאוהדים להריף עליו באהבה, לא מפסיקים לשלוח לו הודעות. אנחנו רוצים אותך, זה גורם משהו לטלב, זה עושה לו טוב. גם עכשיו אני קורא להם, תבואו, תעודדו, תיתנו לטלב כשהוא בארץ את הרצון להיות פה, והוא כן יהיה פה. ולכן זה חשוב. ואז אנחנו נוכל לבוא ולהגיד שלמכבי חיפה חסר עוד שחקן כנף אחד, המוחמד דוואד, כמו שאני רואה, הולך ללכת פה על זנן. אני לא רואה את מוחמד דוואד נשאר.
דורון, שואל אותך לירן אבדי, למה רודריגז ולא קיאל, למשל? כי זו החלטה של בכר, וצריך לכבד אותה. אני יכול להגיד לך שיש במועדון כאלה שהיו רוצים לראות את בירם, יש אוטוריטה מקצועית ששמה בישראל, שמה במכבי חיפה, יותר נכון, זו ברק בכר. יש עוד אוטוריטה מקצועית, לא רק ברק בכר. דורון, מי המליץ על רודריגז? אלברמן. חד משמעית. מי המליץ? גל אלברמן. אוקיי, ומי, ואת מי רוצה ברק בכר? ברק בכר בהחלט רוצה את רודריגז. ועכשיו, ביומיים שלושה האחרונים, אני מודה ומתוודה שיש לחץ מכל מיני גורמים להביא את בירם, אבל לדעתי זה מאוחר. זה כל העניין. למה מאוחר? מה זאת אומרת מאוחר? אם עכשיו יציעו לו חוזה, הוא לא יבוא? אני לא בטוח שברק בכר לא רוצה את בירם. אם אתה שואל אותי מ-1 ל-10, עד כמה רודריגז פה? לדעתי זה 9. אבל אני... לא, זה לא שאלה, כן בני. אני רוצה להגיד, למה במכבי חיפה לא מבינים שיש הזדמנות באמת חד פעמית עכשיו, היינו באמת שבוע שעבר בקרייסס פה נפשי שלא מביאים כלום, הביאו עכשיו את הבלה, מדברים על זה שרודריגס יבוא, אם עכשיו עושים עוד צעד אחד קדימה ומביאים גם את בירם, גם את בירם משאירים גם את אבו פאני כדי להעמיק את הסגל, ומביאים גם אפילו את טלב ואת תומר חמד, או חלוץ אחר, מכבי חיפה לוקחת אליפות. אתה עכשיו עושה לי קבוצה חדשה. זה לא קבוצה חדשה, אתה צריך חלוץ. אתה אומר את זה עכשיו, אתה צריך חלוץ, נכון? רגע. תומר לא רוצה לבוא. ארבעה שחקנים להביא, שזה הבלם, שזה רודריגז, שזה טלב, ושזה עוד שחקן כנף. אין לי מושג אם זה יהיה זר, לא זר במקום סיסטר. לא, דורון, אם הוואד עוזב, הם חייבים חלוץ. תגיד לי, ואם הם עוברים עכשיו את הבוסנים ואת הסיבוב השני של הליגה האירופית, אתה חושב שלא ישקיעו בעוד שחקן 2? אני חושב שאתה טועה. אז אוקיי, אתה יכול לחשוב. אני אומר לך שזה 4 שחקנים. עכשיו 4, נכון לעכשיו. אז מה אתה רוצה להחליף קבוצה שלמה? לא קבוצה שלמה, אבל הסגל חלש, הסגל זה שחקני נוער. דורון, יש הפקת לקחים, לפחות בארגון גדול, אמור להיות הפקת לקחים. הטעויות של העונה שעברה עם הסגל הקצר לא יכולים לחזור על עצמם בעונה הזאת. אתה ראית את הפרצוף של בכר שניקית נפצע? אם בטעות. ראית איך הוא נראה? אם בטעות, אתה יודע מה? הטעות, הלוואי שהיא תקרה, כן, ומכבי חיפה תגיע לליגה אירופית. איך היא יכולה לשרוד עונה שלמה עם סגל כזה, גם בליגה אירופית שאתה משחק כל יום חמישי? לא תשרוד. וגם ביום ראשון שני בליגה, זה לא הגיוני. וצריך לחשוב על הדברים האלו ולהרחיב את הסגל. חבר'ה, לא מעט תגובות כאן כותבים לנו אוהדים שרודריגז הוא לא בדיוק 6. אז עלה כאן קבסה וסיפר ביום חמישי שהוא גם 6 יכול להיות וגם בלם בסיטואציה מסוימת. לא, הוא שיחק אבל 6 בשנתיים האחרונות. עד לפני שנתיים הוא שיחק רק 8. תשמע, אני יכול להגיד לך משחקנים ששיחקו במכבי תל אביב ושיחקו איתו ביחד. הוא שיחק 14 משחקים, ניסה. לא, וראו אותו, שנייה, רגע, וראו אותו מתאמן. בן 21 הוא היה, אז ניסה. הוא היה בן 23. 21, היום הוא בן 25, הוא היה בעונת 16-17. בסדר, אתה רואה את האיכות של השחקן כבר ב... זה לא שבת הילד בגיל 15. זה כאילו שנה אחרי נוער. 21 זה לא נוער, מה אתה מלא במפה לקח בגיל 18 גביע עולמי? מה אתה, גם אתה, גם אתה נסחפת לתוך הקונספציה. כדורגל המודרני, אתה רואה קבוצות שמשתפות שחקנים בגיל 16, לא פחות ולא יותר. מסי לקח בגיל 18, אליפות עם ברצלונה. בדורטמונד יש שחקנים בגיל 16-17 בקבוצה. בדורטמונד. כן. איפה עוד? בברצלונה, איפה עוד? באיזו קבוצות? נחמני. בפריס סן ז'רמן? נחמני, פה בישראל. אתה פה בישראל, בדיוק. כן, בישראל, היה פה יניב קטן בגיל 16 לשחק נגד פריס סן ז'רמן. כמה שנים עברו מאז? לא משנה, אבל אתה רואה שזה גיל 21, אתה לא יכול להגיד שזה שחקן צעיר. אתה לא יכול להגיד שזה שחקן צעיר, גיל 21. זה לא שחקן ילד. אתה רואה כבר את האיכות של השחקן בגיל 21. ניסן, 22 שנה. מה, הוא משנה? 22 שנה עברו מאז. רגע. מאז איזה עוד שחקן צעיר עליו בכדורגל הישראלי בגיל 17. אתה רואה שחקן... אוקטובר 98. מנור סולומון, אולי. למה אולי? אתה רואה שחקן בגיל 21 או בגיל 26, אתה קווים של הדמות אתה רואה כבר. אם הוא אגרסיבי, אם הוא 6, אם הוא 8. תגיד לי, שון וייס מנה אותו דבר? כן. לא נתנו לו את הביטוי, כן. חד משמעית כן. אתה כמה שנים אני צועק עליו על שון? חד משמעית כן. לא בגיל 20 צעקת. טוב, אוקיי, בסדר. בגיל 20 צעקת על שון וייסמן? כן. כן, תשאל אותו, הוא יגיד לך. הוא לא שיחק, נכון? לא נתנו לו לשחק. אני ראיתי אותו בנתניה. חברים, אני רוצה לשאול דורון, טוב, מקצועית, יש לנו בלם. מה צפוי לקרות עוד השבוע? רודריגז להערכתי עד סוף השבוע הנושא יסתדר. צריך להבין שרודריגז מבחינת תנאים, הכל בסדר. נשאר רק שבית המשפט שם פורמלי ישחרר אותו כי הקבוצה תחת פירוק, אז הוא יהיה הקשר, ואחר כך כל הביצים יהיו באמת על הטלב טוואטחה במטרה להביאו, ולאחר מכן יתפנו באמת לקטע של מוחמד עוואד, כשהוא יעזוב יביאו שחקן התקפה במקומו. טרם ברור בי כמה, למה, הכל ספקולציות כרגע, צריך לחכות ולראות. נכון לעכשיו אני חושב שמכבי חיפה עושה נכון, שבהחלט הצליחה לשדרג את החלק ההגנתי שהוא היה הבעייתי ביותר במכבי חיפה. צריך אבל לז
במקביל, שברגע שמוחמד דאוד הולך וסינטאיו הלך, נחלשת גם בחלק ההתקפי. עם כל הכבוד לסתיו נחמני, זה עדיין לא פתרון, ולכן אתה צריך להביא באמת עוד שחקן קדימה. זה כל הסיפור. ואני רואה את מכבי חיפה בהחלט עושה את הנושא הזה. סתיו נחמני צריך להיות מושאל, הוא לא צריך להישאר פה. סתיו נחמני זה פשוט לבזבז לו את הקריירה, להשאיר אותו בתור מחליף. אתה כרגע אומר, צריך שהסגל יהיה רחב, אם תשחרר אותו. לא, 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 אבל אני רחב, אבל במידת ההיגיון. רחב עם אסטרטגיה. להשאיר שחקן כמו סתיו נחמני, שעכשיו צריך לגבש את האישיות שלו, ולפרוץ ולשחק, ולתת לו 100 דקות כל העונה, כי זה מה שהוא יקבל, זה אידיוטי. לתת לו לצאת להשאלה, אם אפשר בקבוצת ליגת על עדיף, אם לא, אז בקבוצת ליגה לאומית, לפחות שנה אחת, להביא שחקן על הקלאסה, כמו שאמרתי, כמו דורג'אן, שאתה שם אותו כ... אתם מבינים את המילה הזאת, כגיבוי לניקיטה, או לפ... עם שם דורג'אן. למה לא? כן, אני סתם נתתי דוגמה. זה יכול להיות דורג'אן. הגולסה החדש. זה יכול להיות דורג'אן, זה יכול להיות אי בריבו, זה יכול להיות שחקן אחר מהליגה, שאתה יכול להשאיר אותו בתור חלוץ מחליף לניקיטה אולף, דורון. אני אצחק איתו. הוואד הוא שחקן מאוד מאוד מוכשר. אם הוא עוזב את מכבי חיפה, מכבי חיפה צריכה להביא לפחות שחקן ברמתו, דורון. אם לא, אתה תחלש. אני מסכים איתך שצריך להביא שחקן ברמתו. נו, אז סתיו נחמני לא ברמתו של הוואד, עם כל הכבוד. עדיין לא. מכבי יכולה גם להביא עוד זר, עם כל הכבוד למי יש לנו שם, סוקרט תורי, שהוא פחות משחק. אז הם יכולים שם להביא עוד זר. יש גם את גיא מלמד שהוא יכול להיות במקום דורג'אן כשחקן. אגב, ליאור רביד מזכיר לנו שיניב קטן דיברת עליו. הוא לא הושאל בתחילת הקריירה שלו, והוא ישב הרבה על הספסל. נכון, אבל הייתה אסטרטגיה אחרת בכדורגל הישראלי. איזה אסטרטגיה? עד שלא בשום מי ונתן לו לשחק, הוא היה בספסל. לא, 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 דושן אוארי נתן לו. דושן, אחרי שדושן יצא, לא נתנו לו. דושן הוא זה שהכניס אותו וגילה אותו בעצם לעולם. מה זה נתנו לו? הוא שיחק בליגת האלופות במשחק הראשון אצל... אתה מדבר הרבה אחרי, אני מדבר בשנת 99 על דושן מול פריז. דורון, תקשיב לזה. חמודי ג'ורבן. כן. זה אותו, מהבית חולים. אותו בחור שהיה בבית החולים, שאשתו הייתה ליד אשתי בבית החולים, הוא מג'אסר, בן כיתה של טלב. עכשיו תקשיבו מה הוא כותב. טלב יחתום רק אם תדברו עם אבא שלו, בגלל שהוא פגוע מהאוהדים. עוד פעם, אני אעשה לו סדר. אבא שלו מאוד רוצה שטלב יחזור. ברור. ואז לא דווקא לא הבעיה פה. איך לך מודי? הוא צודק מה שהוא אומר. טלב פגוע ממה שקרה בזמנו עם האוהדים. זה דבר שטלב יודע, זה עדיין חקוק, ולכן אני קורא לאוהדים, באמת, קריאה אמיתית, תפרגנו ותתנו... כן, אבל מפה עוד פעם אני אומר, שיש לך יש כמה צדדים לזה שיש לך הרבה קהל. למכבי חיפה יש, אני חושב, מעל 100 אלף אוהדים, אמנם 20 או 30 אלף באים למגרשים, אבל מעל 100 אלף בוודאות. אתה לא יכול לשלוט שכל ה-100 אלף יהיו אינטליגנטים, נבונים, מתנהגים למופת, מתנהגים למופת, יש, לא, אז יש אחוז מאוד מאוד מסוים של 100-200 שאני קורא להם פרחחים. דוד מנגיסטו כותב שיבוא, נשחט לכבודו כבש. נעשה מה שצריך. אני חושב שהוא צריך להסתכל על הרוב. האוהדים, אתה חי את הרשתות. טלב הוא קונצנזוס, אוהבים אותו, ברור מה זה. מתים שיבוא. יש אוהדים מאז, מהסיפור של המשנת. בסדר, הם לא מעניינים. הם לא רלוונטיים. דורון, מה אתה אומר? לגבי מה? טלב. טלב, אני אומר עוד פעם, אם אני מסתכל באחוזים, אני מניח ש-60 אחוז שהוא פה כרגע. 60 אחוז. 60 אחוז זה הרבה, זה מעל 50. אני בדעה שאם ינקה לשחר רוצה אותו, הוא פה. טלפון קטן לאבא שלו. לא טלפון, ינקלה בעצמו, יישב איתו ויסגור איתו. ינקלה לא בעצמו, לא מנהל את המסע ומתן איתו. הוא ואור, לא משנה, לא מקשור של לנהל את המסע ומתן לדבר איתו. דורון, אתה רוצה לשאר איתנו לאייטם הבא או שאתה צריך להשתחרר? אני אשאר אתכם, קשרו אליי אבל עוד פעם אם אפשר. הנה, יאנוש עכשיו דואג לזה. דורון ירד מהקו, אנחנו נצא לחסות קצרצרה, תישארו איתנו, הנתונים יפים, אל תרסו לנו אותם, ולאייטם הבא. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. לחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. יש כמה מהם שם פרחחים? הפלייאוף. טוב, חברים, הנושא הראשון שאתם בחרתם שעליו אנחנו נדבר הוא מי יחליף את מוחמד דוואד. אז הנה, ניסן כבר יש לו הצעה. דורון, שמעת את ההצעה? דורון לא איתנו, דורון יהיה איתנו עוד רגע.
טוב, ניסן מציע את דורג'אן, אבל בואו נדבר על מי ש... ראי מלמד אני מציע. דורג'אן, לא נראה לי שבני יהודה שחררו אותו. דורג'אן, אני כותב לך רק אביתר איתך בנושא הקודם, שאותם אוהדים שלצורך העניין התעמתו עם טלב בזמנו, הם בסופו של דבר אוהבים את הקבוצה. אוהבים את הקבוצה, אבל אסור להתנהג בצורה כזאת. גם אם אתם כועסים על איזו התנהגות כזאת או אחרת, לזרוק משנות, לקלל שחקנים, לנעום לשחקנים, אלו דברים שהם לא מקובלים, בטח לא לשחקני בית שלך, ובטח גם לא לשחקנים שבאים אורחים לפה. משנה, לא משנה, אבל זה בא בקונפליקט, זה בא במשהו, בהתרסה על משהו. אני חושב שבאמת, אני אוהב את כל הקהל של מכבי חיפה. ניסן, היה כללות. הכי חשוב זה להתייחס כמו שצריך לשחקני כדורגל, לכבד אותם. דורון בן דור חזר אלינו, בסופו של דבר, אין לי בזה ספק, שכל אוהדי מכבי חיפה, גם אלה שהתאמתו עם טלב, או התאמתו עם שחקנים אחרים, בסופו של יום, הכל מונע מרגש. אנחנו יודעים איך זה כדורגל. ואי אפשר להאשים אנשים שמונעים מרגש. אליאור גלם, דורון אלנט, איתנו? אני שומע. שומע. אני... טוב, אז אליאור גלם פותח לנו את הדיון. דין דוד, דור ג'אן, נוסמה חלילה, סגיב יחזקאל, עומרי אלטמן, יש את מי להביא במקום הוואד? השאלה אם רוצים עומרי אלטמן להשקיע. גם לא בדיוק תשע, ולא חושב שמכבי חיפה צריכה אותו. דין דוד, אשדוד ירצה עליו כמו לקנות את כל המרינה באשדוד. ומי עוד אמרתם שם? וחלילה, רוצים עליו את המחיר של כל התלג של סכנין. ואז בואו, צריך להסתכל על מה שריאלי. חבר'ה, דין דוד לא יהיה במכבי חיפה. נכון, דין דוד לא. נכון, אז לכן אני אומר, אני תמיד ריאלי. אמרת על דין דוד? דין דוד יעלה כמו המרינה באשדוד. כמו לקנות את המרינה באשדוד. מה אתה אומר, דורון? שדין דוד לא יהיה במכבי חיפה 100%. אוקיי, אתה זוכר מה אמרתי לכם בתחילת החלון העברות הזה? כן. או באמצע שלו? על ה-$100,000. אמרת שהשחקן בעצמו לא אוהב את, לא רוצה לשחק במכבי חיפה. השחקן עצמו אומר, $100,000 באשדוד או $100,000 במכבי חיפה, אני נשאר. אז אני לא רוצה שחקן כזה, אם אני מכבי חיפה, גם בחינם לא. הכי קל לזרוק שמות באוויר ויאללה. אין כרגע משהו. דורון, אתה גם לפני חודש צעקת את אותו דבר. גם אותו דבר על טלב אמר. עוד מעט אתה גם, אתה הולך להשתנות גם בזה. שמוליק לוי חושב שכל הרשימה שהצגנו כאן טובה יותר מהוואד. ניסן. כן. ניסן, אני כל הזמן אמרתי בלם וקשר. לא, אבל אמרת, לא יהיה פה טלב, לא יהיה קיה, לא יהיה טלב, שפתאום זה יכול להיות ריאלי. כי אני הולך לפי מה הארץ שחקן רוצה, וברגע שאני לא רואה אנרגיות מהשחקן, כמו עם כל עשה, הסיכוי ששחקן כזה להיות במכבי חיפה הוא לא גדול. טוב. אני צריך גם עכשיו לשמוע שטלב רוצה. אבל דורון, אתה שמעת את השאלה של נחמני? הוא שאל מה צריך להביא במקום הוואד. הוא לא אני אומר ריאלי או לא ריאלי. אמרתי, צריך להביא חלוץ שיהיה מוכן לזה שהוא הולך להיאבק על המקום שלו בהרכב. אולי ברק ישחק 4-4-2, אז לפעמים הוא ישחק. יהיה שחקן רוטציה, ולהיות שחקן רוטציה במכבי חיפה זה הרבה יותר טוב מאשר להיות שחקן הרכב בבני יהודה, כי מפה, אם הוא ייתן הצגה יפה במשחקים באירופה, במשחקי עונה, הוא יכול לפרוץ קדימה. אני, אם אתה שואל אותי, הכי אהבתי בליגה את דור ג'אן. שאל אותי, עניתי, זה הכל. אם הוא יגיע או לא יגיע, אני לא יודע. דורון, מה ריאלי? קודם כל זה לא ריאלי. כרגע... מה ריאלי? כרגע אין כלום ממה שאני יודע בחלק הקדמי. כלום. זה שיכול להיות עוד התפתחויות. איזן, וזה לא חוכמה לזרוק 20 שמות, ולהגיד, הנה, טלב הגיע עכשיו. למה? שם אחד אני אמרתי, מה אתה רוצה? שם אחד אני אמרתי. לא, לא, דורון. למה אתה זורק 20 שמות? דורון, אל תזרוק 20 שמות. דורון, אתה עוד פעם, אתה יודע... עזוב, אני לא אגיד... אבל זה עוד פעם הוויכוח בין העיתונאות לבין המקצועי. דורון, אני לא אגיד... הוא שואל מה צריך ואתה אומר מה יש. דורון, אתה מדבר על עיתונאות ואתה יודע שאני יודע הרבה, אבל אני לא אומר. אתה יודע את זה, נכון? אני נותן לך, אני משיך את הבמה של העיתונאי, אני לא עיתונאי. למרות שאני יודע הרבה. למה אני לא שומע? כי ג'ובאני פה צועק, אבל אני... דורון, אני לא עושה עבודה עיתונאית, אני משאיר את זה לך. אתה עושה את זה נאמנה, אתה ונחמני עושים את זה נאמנה. אני בהתחלת העונה, בוא נאמר בקיץ, שהקבוצה התחילה לרקום את אורה, בוא נקרא לזה ככה, אמרתי שלדעתי בשביל לחזור לקדמת הבמה ולקחת אליפות העונה, וברק בכר הגיע רק בשביל זה ולא בשביל שום דבר אחר, צריכים להביא ישראלים מוכחים, אין ברירה אחרת. תומי חמד? ואז לכן אמרתי, קיאל, חמד, רפאלוב, טוואטחה, נתתי את השמות שריאלי, ואמרתי מכל השמות האלו אפילו יגיע אחד, דיינו, אז אם יגיע רק אחד כזה כמו טלב, ביחד עם הבלם הזה שכולנו מייחלים שהוא יהיה טוב, רודריגז החליטו ללך עליו,
נאחל שגם הוא יהיה טוב. יכול להיות שמכבי חיפה באמת יהיה קבוצה חזקה. דורון, מה, אז מי יכול, אז אתה אומר שאין שום דבר ריאלי. אז מה עושים? האוהד אותו הולך לפוזנן. אולי שחקן זר? אז קודם כל יחפשו, יבדקו. יבדקו. להביא זר לספסל זה נכון? רגע, חזרנו להבדקו. בודקת. שנייה, דורון, עכשיו אנחנו צריכים לעשות סדר בגלל מה שאמרת. אני אומר, לא ברגע אחד, אתה יכול להביא את הכל. חכה. אז ייקח עוד שבועיים, יש לנו חודש לתום מועד העברות. מה, נראה, אני דבר אחד מרוצה. ברק בחר רצה את בוגדן, קיבל את בוגדן. ברק בחר רוצה את רודריגז, יהיה רודריגז. ברק רוצה את טלב. אתה יודע מה הבעיה היחידה שלי? רק בעיה אחת יש לי. רק שישלים את זה. בבקשה, דורון. הוא רוצה את טלב, אני מקווה שיהיה טלב, וברק ירצה לדעתי בהמשך עוד שחקן קדימה, שימצא כזה, אז אני מאמין שגם כזה יבוא. ואז מכבי חיפה, אין ספק שהמשוואה זה אליפות. הבעיה היחידה שלי עם הדבר הזה, שבעבר לפחות, בוא נאמר, בעשור הקודם, מכבי חיפה הייתה תחרותית בכל מה שקשור לאירופה. המטרה היא לא כמו קבוצות קטנות, רק להפיל לאירופה, להגיד, איפלנו לאירופה, זה ההישג, ולא משנה, עשים בסיבוב הראשון. המטרה היא להצליח באירופה, ומכבי חיפה עד העשור האחרון היה המועדון הכי מצליח בכדורגל הישראלי באירופה, עם ההפלות לרבע גמר וגבי אירופי ושמינית גמר גבי אירופי, ולא יכול להיות שהשחקנים יגיעו אחרי שהרכבת עזבה את התחנה. זאת אומרת שאתה לא יכול להשתמש בהם במפעלים, כמו בעונה שעברה שהגיעו צ'רי ויניק אחרי שהפסדנו לשטרסבורג. מכבי חיפה צריכה את השחקנים, אתה יודע מה? את הבוסנים ואת קיירת אפשר לעבור גם מה שיש. אבל השלב האחרי זה עם רוסטוב, אני חושב שאתה קצת מזלזל בקיירת. אני לא מזלזל, אבל זה מטרה ריאלית. אבל נגד רוסטוב... אבל בוא כבר ישחק נגד קיירת. כן, אז אני אומר, נגד רוסטוב, מכבי חיפה, אם בהנחה ותגיע, חייבת להיות שם עם סגל מלא. הרבה מדברים על השיח סביב ההחתמה של פלניץ', ואני רוצה לשאול אותך, בני, האם לדעתך ההחתמה של פלניץ', קודם כל קצת מרגיעה את הרוח אצל האוהדים, שהיו מאוד לחוצים על רכש? קודם כל כן, בוודאות, כי האוהדים באמת היו, כבר חלק כתבו, אולי הוא עושה לנו אשק, אולי הוא ברח במטוס חזרה, אז קודם כל כולם יכולים להירגע, והוא חתם, וכמו שניסן אמר, הוא גם מגביה את הרף של הגובה, חשוב מאוד, ממוצע הגובה בקבוצה, מאוד חשוב. אנחנו ראינו גם בחומה שהקבוצה מעמידה... מכבי חיפה קבוצה של גמדים, מה כאילו, מה, שחקנים נמוכים? מהנמוכים שיש בליגה. ויש לו רזומה לא רע בכלל, והלוואי, הלוואי, והוא ישפיע על כל ההגנה הלא טובה כרגע. לבריאות דורון. לבריאות, תינו, יודעת שזה אמת. מקווה שזה בלי קורונה, דורון. זה לא עובר ברדיו, לא? אפיק מליחי שואל אם בוגדן יכול לשחק מול הפועל באר שבע, התשובה היא כן. התשובה היא כן, יוכל לשחק מול הפועל באר שבע. אם הוא יעבור בהתאחדות. אם הוא יעבור בדיקת קורונה שלילית. לא, אם הוא רשום בהתאחדות, אני שואל. קודם שיעבור בדיקת קורונה שלילית. הוא יצטרך, שהוא כבר עבר. יעדכנו אותנו מכבי חיפה בנושא הזה. אני ממה שאני שומע מהמועדון, שברק מאוד מאוד מרוצה מההחתמה. לא, זה חד משמעית. הוא רצה אותו, הוא קיבל אותו. אני חושב שמגיע מילה טובה למועדון. חד משמעי. את המאמן שלו. דורון, מתי הדיון בוופה על הסיפור עם סטיאווה? זה כבר לא רלוונטי מבחינת מכבי חיפה. מה שלא יהיה, הוא שחקן מכבי חיפה. עכשיו יצטרכו לעמוד מאחוריו. כן. הכל פסיקה של וופה יצטרכו לעמוד מאחוריו. דורון, מה הערכה לגבי הסכומים? אני לא יודע. האמת לא נכנסתי לזה. אני הבנתי שזה עורכי דין שמכבי חיפה מטפלים. מה שלא יהיה. לפי מה שאני מבין, הערכה זה שהוא שחקן חופשי. זה הערכה משפטית. ברגע שהוא חתם לשלוש שנים, במכבי חיפה מבינים היטב ששווה היה להם לקחת את הסיכון וללכת עם הנושא הזה. והדברים בדרך כלל מסתדרים תוך כדי תנועה. סביר להניח שאם לא הייתה את הסוגיה המשפטית הזאת, הוא גם לא היה במכבי חיפה. אגב, יכול להיות שאתה צודק, נכון? כותבים לנו חלק מהאוהדים בהם דוד, צריך לשפוט את פלניץ' על הדשא. עוד לא להלל אותו. ברור. אבל אני עדיין חושב, לא יודע, תחושת בטן כזו, שברק בחר לא היה שובר את כל הכלים, והולך בכל יעבור על שחקן. עצם זה שזה לא שחקן של סקאוטים וסוכנים, אלא שחקן של מאמן, שמאמן רצה אותו, אז אני מייחס לו חשיבות הרבה הרבה יותר גדולה, למשל, מכמו סיינסברי שהגיע בעונה שעברה. שלמרות שמבחינת הרזומה סיינסבורי יותר טוב ממנו, ברזומה, קפטן נבחרת אוסטרליה, שחקן איידובן, אינטר, יש לו רזומה יותר טוב, אבל אם המאמן באמת ברק בחר שמכיר אותו, והוא ציחק מולו שהוא היה ממן בבאר שבע, והקו אחרי הקריירה שלו אני מניח וכל כך רצה אותו, לכן אני חושב שיש לזה חשיבות הרבה יותר גדולה. גיא קנזי כותב, למה לא מדברים על זה שיש רק שני שחקני כנף, עם חזיזה ווילסחוט נפצעים חלילה, משחקים אותו, אין את מי להכניס במקומם, חייב שחקן כנף נוסף. כן, דורון?
דיברנו על זה מקודם ואמרנו שיצטרכו לדעתי צריך למכנף. עם כל הכבוד, דולף חזיזה ולמי שיש... ווילסחוט. ומי יש לנו עוד בכנף? ווילסחוט. תגיד לי, אין מצב שהם כן יביאו בסוף את פריי? אפשר להביא חלוץ, יודע שחק גם חלוץ וגם כנף, יש הרבה כאלו. אפשר להביא את פריי. אתה עוד פעם מדבר איתי על דברים שבמכבי לא מעלים. מה יהיה מחר? הכל יכול להיות. לא, אתה אומר צריך כנף, אורין צריך חלוץ, אז אני אומר להביא שחקן ורסטילי, שיודע לשחק גם בכנף וגם חלוץ. סתם לך דוגמה, שחקן כזה. שוע. שלא שהוא יבוא לפה, אבל שחקן שיודע לעשות גם את זה וגם את זה. אלי רנטה. דוגמה. יודע לשחק גם בכנף, גם תשע. יש הרבה כאלו. נכון, באופן טבעי מדברים על כנף, אז אומרים פריי. באופן טבעי מדברים על חלוץ, אומרים חמד. זה לא שם. מכבי חיפה זה לא שם, הם לא הגיעו לנושא הזה. אבל מה יכול... חבר'ה, כדורגל זה מאוד מאוד נזיל. דברים יכולים להשתנות לכאן ולכאן, לכן צריכים לחכות, קודם כל שהשלושה... אגב, טל נחמיה כותב שאולי יהיה אל עביד, אותו שחקן שהוכתם מביתר תל אביב. אבל עד ינואר הוא לא צפוי לחזור. יהב אל עביד. אבל גם הוא עם הכתף, זה רק עוד כמה חודשים, זה לא... דורון, דורון, רוצים שנדבר מעט על עתידו של מוחמד אבו פאני, מה הסיכוי שמוחמד אבו פאני יושאל בסופו של דבר ממכבי חיפה? תראה, מי שמכיר את מוחמד אבו פאני יודע שאחרי והפועל חדרה, לחזור כמה צעדים אחורה, כאשר עכשיו יהיה לו את רודריגז על הראש, ויובל אשכנזי, יובל אשכנזי עצמו לא פתוח היום, בנט על אבי, אבו פאני לא ימהר לדעתי להישאר, ואפשר יהיה להבין אותו, ולכן יצטרכו. נו, למה אפשר להבין, דורון? אני אשאל את זה ככה, האם מוחמד אבו פאני דפק על השולחן ואמר, אם הגיע רודריגז, תודה רבה להתראות. אוקיי, אז זה טבעי. מה זאת אומרת? תקשיב, אם הוא אמר את זה... אני שאלתי שאלה. למה במכבי תל אביב הם יכולים לשבת על הספסל? אני לא מבין את זה. אני אומר לך מקצועית, זה חד משמעית. הוא לא רוצה להיות שחקן ספסל. מה, מי שואל אותו? למה לכל אחד יש טאבו על ההרכב? הוא לא רוצה להיות שחקן ספסל. אתה מכיר מישהו שרוצה להיות שחקן ספסל? לא, אבל בוא, תוכח את עצמך באימונים. אבי ריקן יושב על הספסל במכבי תל אביב. אתה יכול להגיד לי שאבי ריקן רוצה ושואף להיות שחקן ספסל? לא, אבי ריקן אבל שואף לשחק יותר טוב באימונים ולהיות בהרכב. לא, לא, מכבי תל אביב המדיניות היא אחרת. מכבי תל אביב חינכו את השחקנים בצורה שונה. אתה רואה שלמשל... רק שם, זה בחינוך שנייה, כמו בלודוגורץ. רק שם באזור שנייה, המרכז. אתה רואה שלדוגמה עכשיו איביץ' מגיע לווטפורד, ואתה רואה שגם שם יש קולות שלא כל כך מסתדרים איתו, ולא בטוח שהוא יישאר שם. אתה תחכה שם עוד שבוע, עוד חודש, אבל... תראה מה קורה, אוקיי, עוד חיילים אז, הוא יעשה מהם. אז בסדר, אם בא לי שחקן ואני מאמן במכבי חיפה, ואומר לי, תשמע, אני לא מתאים לי להיות פה שחקן ספסל, לא שאני בהרכב או שאני הולך, אני אומר לו, לך. אני לא מוכן להחזיק שחקן. זה אופי. זה בדיוק. שחקן צריך להבין. זה אופי שלו. שחקן... זה אופי של שואה. אני אשיר שחקן. לא, לא, לא. יש שחקנים שהם באים ואומרים, אני רוצה לשחק, אבל הם יהיו מוכנים להוכיח את עצמם בשביל לחזור להרכב. אם יש שחקן שאומר, אם אני לא בהרכב, אני לא פה, אז הוא לא מתאים לך. אתה לא יכול להחזיק אותו בכוח. אבל אבו פאני מראש לא היה אמור להיות בהרכב בלי ה... כן, אבל אם אתה מכניס לו עוד אחד לתוך הרוטציה, אז כבר הוא רואה את עצמו משחק, אתה יודע, רק בגביע השוקו. חזר אלינו דורון. דורון, בבקשה, לגבי אבו פאני. אז אמרנו, אז כשאתה נדחק עוד קצת ועוד קצת, אז אין סיבה בעולם להישאר. בטח שחקן שרוצה, בדירק שנתיים, רוצה להמשיך לשחק ולמנף את עצמו. זה בעיה מאוד גדולה. אל תשכחו שעם כל הכבוד, ואיזה עוד מפעלים נותרו? יש לנו את אירופה. חבר'ה, תגובת היום, תגובת היום, דורון, תגובת היום בעיניי שייכת לליאוז סגב. אתה יודע מה הוא כתב לנו? מה? דורון, אתה מוכן, אתה שוחט פיצה משפחתית בשביל שטלב יהיה במכבי חיפה. מה אני עושה? שוחט פיצה משפחתית. וואלה, למה לא, בבא? אתה יודע כמה אוהדים ניסו ביום חמישי להגיד לי מתי פלנט שנוחת? לא הצליחו. כל מה שהם הפסידו בארוחה, לקחתי אני. מה אתה רוצה? אבל קוסקוס אכלת. לא, לא, אבל עכשיו ברצינות. לגבי מוחמד אבו פאני, אפשר יהיה להבין אותו, ואף אחד לא ייפול מהכיסא, במידה הוא יבקש להיות מושל. שוב פעם, אבל אם הוא יהיה מושל, אז עוד פעם יהיה לך גרעון בסגל, תצטרך להביא עוד שחקן. בוא נעשה את ההרכב עכשיו ברשותך. כן, כן. אל, באיזה מערך? 4-3-3? 4-3-3. 4-3-3 כרגע, לפי דעתי זה... אם אני היום צריך לעלות הרכב, זה ג'וש... לא ממתה. מה שברק עושה, אוקיי. ג'וש, מבוקה, סן מנחם, בוגדן לדעתי, פלניצ'ים. כך עם טלב, כך עם טלב. עם טלב, או. טלב, אני עולה ביחד עם רז. אז ג'וש, מבוקה, טלב, בוגדן, ערד, נטה לוי, אשכנזי, צ'רון שרי, חזיזה, וילצחוט, ניקיטה. ורודריגז בספסל?
ב-4-3-3, אם אתה עולה עם רודריגז, אז אתה צריך לוותר עליה. ב-4-3-3 אשכנזי אין לו מקום. ב-4-3-3, או שאתה מוותר על אשכנזי, או שאתה מוותר על שרון שרי, אני לא רואה משהו אחר. אז תגיד לי, על מי אתה מוותר, ולכן... אני ב-4, אם רודריגז מגיע, אני עובר ל-4-4-2, או 4-4-1-1. ואז איך אתה משחק? ואז אני הייתי עולה, מהגנה כמו שאמרנו, עולה עם נטע, רודריגז, אשכנזי וצ'רי, חזיזה. אגב, הוא ספרדי, אז זה רודריגז. רודריגז, חזיזה וניקיטה רוקביצה. וכחזיזה משחק מתחת לחלוץ, 4-4-1-1. למה לא שואה במקום חזיזה? או שואה. מה, יניק בספסל, כן. יניק בספסל ושואה בספסל. כן, מה לעשות? גם במכבי תל אביב בעונה שעברה, מיכה היה על הספסל, אופדו היה על הספסל, אלירן עטר רוב העונה שהיה שם היה על הספסל. במצב כזה אתה בעצם לא יכול לשחרר את אבו פאני. ברור, כי אתה תהיה בגרעון של שחקן. ברור, כי אם אתה משחק עם שתי שחקנים דפנסיביים, אז אבו פאני, דורון, אתה יודע מה הקונץ? בקבוצה שרצה לאליפות? תגידי בנגד מכבי תל אביב. אתה יודע מה הקונץ? ניסה נגד מכבי תל אביב. רגע, שיש פה מילה יפה. הקונץ, קונצונים, קונצונים. קונץ, זה כמה שנים לא שמעתי את המילה הזו. מאז אסקימו לימון, שלא תעשה לי שם קונצים. כן, בקבוצה שרצה לאליפות, וואלה, אתם יודעים, זה תגלית. יש שחקנים טובים על הספסל, נשארים. השחקן ה-12, 13, 14, יכול להיות כוכב בכל קבוצה אחרת בליגה. ככה לוקחים אליפות. חברים. עכשיו, אם רוצים במכבי חיפה שאנשים לא יפקו על הספסל, שיפתו למנהלת הליגה, רק במכבי חיפה אי אפשר לשתף 13-14 שחקנים, מה לעשות? אי אפשר לשתף יותר מ-11. דורון, בן דור, איפה אתה ביום שלישי בערך בסביבות 5? אצלכם בעזרת השם בלי נדר. בעזרת השם בלי נדר. אין לכם מסיבת עיתונאים ב-5? בני סלומון, אין מסיבת עיתונאים לקראת המשחק. אגב, אין מסיבות עיתונאים הפעם. נחמני, אני פשוט מבקש של יום שלישי, תדאג לי ל... ובן. כן, תדאג לי לכדור טוב לפני זה, כי יהיה לי קשה. אגב, יש גם ציפרלקס, אם תיקח באופן קבוע, אתה תבוא רגוע כל השידורים. השאלה, אבל אני רגוע יותר מדי כל היום, אז אני צריך גם להיות מפוקס. בני סלומון, תודה רבה שהיית כאן איתנו. דורון בן דור. אגדה, איש והאגדה. תודה קומפוט. אנקונדה. המכונה קומפוט. אתה יודע שדורון מכונה קומפוט? כן. שידעת את זה? קומפוט של אימא. אני חושב, חבל על כל העבודת מודיעין של הצבא, ותקחו את בן דור. אין דבר שהוא לא מוציא, אין מידע שהוא לא מוציא, תאמין לי. חברים, אני רוצה להגיד תודה רבה. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל עמודי הפייסבוק ששיתפו לכם על הצפייה, על התגובות, ועל כך שהייתם שותפים לשידור. קובי לוי כותב שבשלישי בחמש טלב חותם. יאללה, אנחנו מוכנים להקריא בכל תחילת תוכנית על וולקאם חדש. נכון. מרה. סגור. תענוג. תודה רבה לאור קורצ'אק, המכונה יאנוש כמובן, שבאמת עושה עבודה גדולה גם על הדיגיטל, גם על הצד הטכני. לו רק ידעתם בין כמה האיש המוכשר הזה, הייתם מופתעים. תודה רבה לכולכם, כאמור יום שלישי בשעה 4:55, אנחנו כבר נשב כאן ונחכה לכם בסבלנות, אנחנו מקווים מאוד שגם אתם לנו. ביי ביי, שבוע טוב, בשורות טובות ולהתראות. שבוע טוב. הפלייאוף בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק.